מה אני עושה כדי לשנות את התמודה שלי? מה אני עושה כדי להרגיש בן אדם חזק יותר? אז כמה שיטות יש לשנות את התתמודה? השיטה הראשונה, צריך לדעת שהתתמודה הוא עבד של המודע. כלומר, כל הוראה שאני אתן לו, בסופו של דבר הוא יקבל אותה. כל מה שנכנס להארד דיסק עבר דרך החלק הקדמי של המוח, שזה המודע. כשאני אמרתי לעצמי פעם אחת אני חלש, זה נמצא אצלי בהארד דיסק מאחורה. כשאני פעם אמרתי איזה באסה החיים, אז זה נמצא בהארד דיסק מאחורה. כשאני אמרתי לא הולך לי בכסף, זה נכנס להארד דיסק מאחורה. אני קם בבוקר, אני לא חושב על כלום, אבל אני מרגיש שלא הולך לי בחיים. אני תקוע. למה? כי שבוע שעבר, ולפני שבועיים, ולפני חודש, הכנסת חומר לא טוב לתוך המוח שלך. בסופו של דבר, זה פוגע בדבר הכי חשוב בעולם, אתה לא תאהב את בורא עולם. כל אחד מאיתנו מצווה לאהוב את הקדוש ברוך הוא. לאהוב את הקדוש ברוך הוא. את מי שברא אותנו, בשביל זה נשלחנו לעולם. כל הניסיונות שאנחנו עוברים בעולם זה מבחן. בסופו של דבר, אבא שואל אותך, אתה אוהב אותי או לא אוהב אותי? מתי אני יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא? רק אם אני אוהב את החיים. אם בן אדם מרגיש לא יוצלח, לא טוב, רע עם עצמו, בן אדם לא מוכשר, לא מוצלח, בסופו של דבר, הבן אדם הזה לא יוכל לאהוב את החיים. אם אתה לא אוהב את החיים, לא תאהב את מי שנתן לך את החיים. ברגע שאתה, התמודע שלך משדר, אני גיבור, אני חזק, אני אדם שמח, אני אדם מוכשר, שחשוב שתדעו את זה. הכישרון, גם אני, יש לי כישרונות מבורא עולם, אבל יש לי בעיה. יש לי בעיה, אני לא מעריך את הכישרונות שלי. כלומר, הנטייה שלי ביגאל כהן שנבראתי, זה נטייה לעצבות. זה לא נטייה לשמחה. אני מודה ומתוודה בזה. זה התיקון שלי בעולם, לכן אני מדבר הרבה על שמחה. רוב ההרצאות שלי מדברות על אמונה, שמחה, עצבות, איך מנצחים את העצבות. למה? השם ברא אותי בעולם, נתן לי כישרונות ונתן לי הרבה מתנות. שיש לכולם מתנות. לא, אין לי מתנות מיוחדות, אבל יש לכולם מתנות. אבל יש לי בעיה. אני לא יודע להעריך את המתנות שלי. ואם אתה לא יודע להעריך את המתנות שלך, אתה בעצם, החיים שלך יהיו אומללים. כל דבר שתקבל מבורא עולם, כמו הכישרון עכשיו הרצאה, לתת לכם הרצאה, זה איזושהי מתנה מבורא עולם. זה באמת מתנה מבורא עולם. אבל מה היא שווה אם אני לא מעריך את המתנה הזו? אם אני הולך אחרי הרצאה הביתה ולא שמח, אני עובד על זה. אז מה שווה כל המתנה? כלומר, יכול להיות שאתה בן אדם מוכשר בטירוף, אתה בן אדם מצליח בטירוף, אתה בן אדם חכם מאוד, אתה בן אדם רגיש מאוד, יש לך לב זהב, יש לך הרבה מתנות טובות, אבל אתה לא יודע להעריך את המתנות שקיבלת. כי אתה תמודה שלך מלא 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 בלא, לא, לא, רע, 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 חלש, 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 לא מסוגל, לא מסוגל, לא מסוגל, לא מסוגל. ממילא, אתה בן אדם חלש. אם אתה תמודה מלא במשפטים כמו, אני אדם חלש, אני לא יוצלח, כמה פעמים אמרתם את המשפט, לא הולך לי היום, אין לי מזל היום. כשאתה אומר משפט כזה, אתה מייצב לך את האישיות הפנימית שלך, ואתה מאמין בתת מודה שלך, שאתה בן אדם בלי מזל. עכשיו, מחר אתה תפחד לפתוח עסק. אתה תפחד לפתוח עסק, וזה מה שקורה לרוב האנשים. למה יש אנשים אמיצים, פותחים עסקים, חובקי עולם? יש לו במיאמי, יש לו בניו יורק, יש לו פה, יש לו שם, יש לו בתים פה, בתים שם. יש לו אומץ לקנות עוד ועוד דברים. והשני, בן אדם עובד עם משכורת של 7,000 שקל, הוא מפחד לפתוח עסק. למה? כי בתת מודע שלו הוא מפחד. למה הוא מפחד? הוא לא מאמין שהוא מסוגל. הוא מסוגל באמת. אין בן אדם שלא מסוגל. כל הידיים, כל החיים בידיים שלך. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה מסוגל לזה. רק הוא לא מאמין שהוא מסוגל. עכשיו, ברגע שבן אדם לא מאמין שהוא מסוגל, הוא באמת לא מסוגל.